היום 25 יום לעומר, שהם 3 שבועות ו-4 ימים. ברכות הנהנין. חייב אדם לברך על כל מאכל או משקה קודם שיוכל ויהנה ממנו. ואפילו אוכל או שותה, דבר מועט ביותר, לברכה הראשונה, כל כמות שהיא צריך לברך עליה לפני אכילתו את הברכה השייכת לאותו מאכל. ואמרו חז"ל, כל הנהנה מהעולם הזה בלא ברכה, מעל. זאת אומרת, משהו חמור. הוא כאילו גוזל מהקדוש ברוך הוא ומעם ישראל. מהקדוש ברוך הוא, כי ירא לשם הארץ ומלואה, הכל שייך להקדוש ברוך הוא, והוא לקח ואכל ללא רשותו. איך מקבלים רשות מהקדוש ברוך הוא? כשמברכים. וגם נחשב שגזל מעם ישראל, כיוון שגורם שהתמעטו השפע, הברכה והפרנסה מעם ישראל. וכמו שצריך לברך ברכה ראשונה, צריך לברך גם ברכה אחרונה כשמסיימים לאכול. ההבדל רק שהברכה האחרונה אפשר לברך רק אם אכלנו כמות סבירה או שתייה סבירה, זאת אומרת כמות של כזית או שתייה של רבירית, ותוך זמן קצר, ולא כאילו ביסים או מדי פעם שותה טיפה. ולכן צריך מאוד להיזהר, אבל על ברכה ראשונה, על כל כמות שהיא, צריך לברך ברכה ראשונה.